היי, שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון שלי על המסע שלי, על איך איזנתי את עצמי ועל כל מה שעברתי בדרך. אל התובנות האלה הגעתי דרך הרבה דם, יזע ודמעות תרתי משמע. ועכשיו אני רוצה להעביר את הידע הזה לכם בצורה פרקטית דרך הסיפור שלי. והיום אני רוצה לדבר איתכם על איך תזונה משפיעה על תפקוד בלוטת התריס. איזון הורמונלי הוא מצב שהגוף תמיד ישאף אליו כאשר הוא מתפקד בצורה אופטימלית. במצב של איזון הורמונלי והומואסטזיס, כל מערכות הגוף אשר מושפעות מההורמונים המופרשים אל הגוף פועלות במצב הטבעי שלהן, וכתוצאה מכך אנחנו יכולים ליהנות מתהליכי ריפוי ובנייה של תאי הגוף, רוגע נפשי, צלילות מחשבה וגוף בריא. בלוטת התריס היא אחת מהבלוטות החשובות בגוף, וככל הנראה היא הבלוטה החשובה ביותר במערכת האנדוקרינית. תפקודה התקין הכרחי לתפקוד כל מערכות הגוף, אשר תלויות בה ובהורמונים שהיא מפרישה. כאשר בלוטת התריס לא מתפקדת כמו שצריך, הגוף יאותת לנו את זה. וכאשר היא פועלת במצב אופטימלי ומאוזן, האיברים השונים בגוף יקבלו את כל מה שהם צריכים על מנת לתפקד ברמה האנרגטית הדרושה לנו יומיומית. אז קצת על תפקוד בלוטת התריס ודרכים להתמודד עם חוסר איזון בבלוטת התריס. כמו שאני חוויתי בעבר, במצבים מסוימים לאורך החיים, מצבים כמו שינוי התזונה שלנו, בלוטת התריס יכולה לצאת מאיזון. לצאת מאיזון זאת אומרת שבלוטת התריס מפרישה יותר מדי הורמונים ממה שהיא צריכה, או פחות מדי הורמונים ממה שהגוף צריך והגוף דורש. חוסר האיזון הזה בבלוטת התריס יכול להשפיע על כל הבלוטות האחרות בגוף, כמו הלבלב, בלוטת האדרנל, ועוד בלוטות שמפרישות הורמונים חשובים, כמו אינסולין מהלבלב והורמוני סטרס מבלוטת האדרנל, שהם תלויים בתפקוד התקין של בלוטת התריס, ובלוטת התריס תלויה בתפקוד התקין שלהם. כל הבלוטות משפיעות אחת על השנייה בגוף. חוסר איזון שכזה עלול להוביל לכל מיני בעיות רפואיות, שעבור רובן לרפואה הקונבנציונלית לא תמיד יש מענה נכון ומדויק. בעיות רפואיות כאלו יכולות לפגוע עם הזמן באורח החיים ובאיכות החיים היומיומית. הסימפטומים של חוסרי איזון כאלה בבלוטת התריס יכולים להתבטא בכל מיני דרכים. בעיות במערכת העיכול כמו עצירות, עצבנות יתר, רעידות בגוף, בעיות שינה, שינויים חדים במשקל, הזעה מוגברת ועוד תסמינים וסימפטומים שפוגעים באיכות החיים משמעותית. כאשר תת פעילות או פעילות יתר של בלוטת התריס נמשכים זמן רב מדי ללא טיפול הולם, לרוב תידרש איזושהי התערבות בין אם רפואית או איזשהו שינוי דרסטי באורח החיים כדי לטפל במקור הבעיה שהוציא את הגוף מאיזון. או שינוי משמעותי באוכל שאנחנו אוכלים, או הפחתה משמעותית בסטרס היומיומי שמעמיס על המערכת שלנו, ושינויים נוספים כמו שיפור השינה וחשיפה לשמש או אלמנטים אחרים שיכולים לשפר את הבריאות שלנו משמעותית, והם הגורמים גם כאשר אנחנו מחסירים מהם יותר מדי עלולים להופיע חוסרי איזון הורמונליים. בעבר, כאשר חשדתי שבלוטת התריס שלי יצאה מאיזון, בגלל הופעת סימפטומים, ביקשתי מהרופא שלי לבצע פאנל מקיף ומלא של הורמונים בבדיקות הדם שלי, ולא רק בדיקת TSH. בזמנו היה לי חשוב לבדוק את ההורמונים הפעילים של בלוטת התריס, שהם בעיקר Free T3 ו-Free T4. אותם ביקשתי לבדוק בבדיקות הדם. מעבר לכך היה לי חשוב גם לבדוק את הנוגדנים של בלוטת התריס, TPO ו-TGAB, שהם מעידים על בעיות אוטואימיוניות של בלוטת התריס, מחלות אוטואימיוניות בבלוטת התריס. בהתאם לתוצאות אלו ובהתייעצות עם רופאים, יכלתי להחליט אם אני מסוגל לרפא את בלוטת התריס בעזרת תזונה, או שאולי אני צריך טיפול יותר עמוק של הורמונים חיצוניים. מה שנקרא גם תחלוף הורמונים. שכאשר הבלוטה כבר לא מסוגלת לייצר את ההורמונים בעצמה, אנחנו צריכים לעזור לה. אותו דבר כמו אינסולין עבור חולי סוכרת. כיצד גישות תזונה שונות משפיעות על פעילות בלוטת התריס שלנו? על סמך מחקרים ועדויות ישנן דרכים לאזן את בלוטת התריס שלנו באופן טבעי. התזונה הקטוגנית לצורך העניין הזה היא תזונה שבה מגבילים את כמות הפחמימות ומסתמכים הרבה יותר על שומנים. התזונה נעשתה פופולרית מאוד בשנים האחרונות. תזונות דלות בפחמימות ועשירות בשומנים כמו התזונה הקטוגנית ושאר גישות מקבילות אליה, מתאימים כמובן למי שמעוניין לרדת במשקל, אך מה שיותר מעניין זה שהם מתאימים לאלו שמתמודדים עם בעיות אוטואימיוניות, והם יכולים להפחית את הגורם האוטואימיוני בגוף. אלו מחלות שבדרך כלל נובעות מאיזשהו חוסר פיזיולוגי או חוסר איזון שקיים בגוף, וברגע שהגוף חלש הוא נתון לאותן מתקפות אוטואימיוניות מצד מערכת החיסון שלו עצמו. במצבים כאלה פחמימות בכמויות גדולות הן יכולות להוות גורם מזיק, שרק יחריף את הפעילות האוטואימיונית. אם ניקח לדוגמה את מחלת הסוכרת, על סמך הניסיון שלי, אני תמיד אמליץ על צריכה מוגבלת מאוד של פחמימות, שכמו שאתם יודעים פחמימות יעלו את הגלוקוז בדם, שבדם בעצם הפחמימה תומר לגלוקוז. העלייה בגלוקוז בדם שלעצמה תוביל לחוסר איזון בסוכר מן הסתם, ולסיבוכי סוכרת בעתיד, והיא גם יכולה לעורר תופעות אוטואימיוניות נוספות. בעצם העירור בעין של
מערכת החיסון. זה נושא שדיברתי עליו הרבה בפודקאסט שלי, ומי שמעוניין להרחיב על זה, מוזמן להיכנס ולהקשיב לפרקים, לפודקאסט עצם העניין. מניסיוני, תזונה קטוגנית מלאה, או מה שנקרא באנגלית פול קיטו, לא תתאים לאלו שסובלים ממחלות אוטואימיוניות ובעיות איזון של בלוטת התריס. מה שנקרא גם השימוטו, שזה המחלה האוטואימיוניות של בלוטת התריס, שגורמת לתת פעילות בלוטת התריס. עבור חוסר איזון בבלוטת התריס, ראיתי שלי עזר לצרוך פחמימות בכמויות לא מוגזמות מדי. תזונה שאין בה פחמימות בכלל עלולה להוביל לבעיות הורמונליות ולחוסרי איזון הורמונליים, כשאנחנו מתמידים בה לאורך זמן רב מדי. מניסיון זה מצב שאנחנו נעדיף להימנע ממנו. הסוד הוא לדעת מתי לשלב בארוחות שלנו, ארוחות שבהן אין פחמימה בכלל, ומתי כן להוסיף פחמימות בהתאם לרמת הפעילות, הסטרס, השינה, הזמן ביום ועוד. תזונה פלאוליטית הוכחה במחקרים כמפחיתת דלקתיות וכמפחיתת פעילות אוטואימיונית. אם אתם סובלים מבעיות איזון בבלוטת התריס, אני ממליץ לכם לקרוא עוד על תזונות כמו AIP, או התזונה הפלאוליטית, או PKD, Paleolithic Ketogenic Diet נקראת, והיא גם מאוד מתאימה לבעיות אוטואימיוניות, מניסיוני. אלה תזונות אשר מבוססות על מה שנקרא תזונת אנשי המערות. תזונת פלאו היא תזונה שיחסית עשירה בשומן, אך גם מסתמכים בה לא מעט חלבון, והיא דלה עד בינונית בפחמימות. בתזונה הזו לא מעודדים ספירת קלוריות ולא מעקב אחר מספר מנות. קצת על עיקרי התזונה הפלאוליטית. בתזונה הפלאוליטית מומלץ לאכול כמויות גדולות של שומנים כמו שמן קוקוס או חמאה. גם שומן אבז וגם חלב בקר הם אחלה מקורות לשומן בתזונה הפלאוליטית, אבל צריך לשים לב שהם הגיעו מחיות שגודלו בצורה נכונה, כמו רוב הבשר והמוצרים מן החי. שמן זית, אבוקדו ומקדמיה הם שומנים שאפשר להוסיף אותם לסלטים ולטיבול בתזונה הפלאוליטית, אבל הם לא מיועדים לבישול. ההמלצה עבור חלבון בפלאו היא לצרוך כמויות יפות של חלבון מן החי. זאת אומרת, בשר אדום, עופות, ביצים, דגים, מאכלי ים וכל מה שמגיע בעצם מן החי, ושוב, גדל בצורה נכונה. המטרה היא לאכול מראש עד זנב, מה שנקרא nose to tail. עוד דרך מעולה להוסיף שומן בפלאו היא ללמוד לבשל ציר עצמות. מרק ציר עצמות הוא מקור מעולה להמון נוטריאנטים, כמו קולגן, סידן והמון רכיבים שנמצאים בעצמות. בקשר לפחמימות, בפלאו, מותר לאכול ירקות קפואים או טריים, מבושלים או חיים ולצרוך אותם לצד שומן כלשהו. גם ירקות שורש מסוימים כמו בטטה הם אופציה מעולה לפחמימות בתזונה פלאוליטית. בפלאו אפשר גם לאכול פירות מסוימים ואגוזים בכמויות מתונות. עדיף להיצמד בפירות שהם יותר דלים בסוכר כמו פירות יער, ולאגוזים שבהם היחס בין אומגה 3 לאומגה 6 הוא גבוה יחסית, כמו אגוזי מקדמיה. כמו שכבר אמרתי, כשבוחרים בשר בתזונה הפלאוליטית ובכל תזונה, מומלץ לבחור בבשר שגדל במרעה וניזון מעשב בחוות מקומיות, עם מודעות גבוהה לסביבה. אם אין לכם גישה לבקר מקומי, אפשר לבחור בנתחים רזים יחסית ולהוסיף את השומן מחמאה או משומן קוקוס. כמובן שגם בירקות ופירות מומלץ לבחור בירקות ופירות עונתיים ואורגניים. מה לא אוכלים בתזונה הפלאוליטית? דגש חשוב מאוד בתזונה הפלאוליטית הוא להוריד את כל הדגנים, חיטה וקטניות מהתזונה שלכם. זה כולל בין היתר מוצרי חיטה, שיפון, שעורה, שיבולת שועל, תירס, אורז חום, סויה, בוטנים, שועית ואפונה שחורה. בתזונה הפלאוליטית גם לא צורכים שומנים צמחיים שנחשבים הרבה יותר מעובדים משומנים טבעיים. שומנים צמחיים כגון מרגרינה, קנולה, שמן תירס, שמן בוטנים ושמן חמניות. בשמן זית טבעי ואמיתי אפשר להשתמש בתזונה הפלאוליטית. עדיף להשתמש בו ברוטב לסלט או לטיבול. כמובן שבתזונה הפלאוליטית אנחנו גם מורידים מהתזונה שלנו משקאות ממותקים, משקאות מוגזים, ממתקים או כל מוצר שבא לנו באריזה ומומתק בצורה מתועסת. ככלל אצבע, אם זה מגיע בקופסה, לא אוכלים את זה בתזונה הפלאוליטית. למעט מוצרים אורגניים לחלוטין. עוד דבר שלא עושים בתזונה הפלאוליטית זה לצום במכוון. אוכלים כשרעבים ואין מה להילחץ אם יוצא לדלג על ארוחה אחת פה ושם, או לצום למשך חצי יום, אם לא הייתם רעבים. לא צריך לאכול מספר מוגדר של ארוחות ביום, ועושים פשוט את מה שמרגיש הכי טבעי. פעילות גופנית בפלאו. מומלץ להקפיד על אימונים קצרים ואינטנסיביים יחסית שמדמים את המצבים שאיתם התמודדו אנשי המערות. את האימונים האלה עושים כמה פעמים בשבוע ולא כל יום. לא מומלץ להתאמן יתר על המידה, ועדיף לבחור באימונים כמו אימוני ספרינטים או אימונים קצרים, במקום אימוני אירובי ארוכים. ברוב האימונים בגישה הזאת מומלץ להתאמן בדופק שמגיע בערך 55-75% מתוך הדופק המקסימלי. עם אימון עצים אחת לכמה זמן כמו אימון ספרינטים, או אימון אינטנסיבי אחר כמו ריצת אינטרוולים ושאר אימונים עצימים. לפי הגישה הפלאוליטית, אבותינו הקדמונים הסתמכו הרבה יותר על שומן ופחות על פחמימות זמינות לאורך היום.
לכן בגישה הזאת מנסים להמעיט בפחמימות ולהסתמך יותר על שומן וחלבון, כדי לא להגיע למצב שבו אתם תלויים בפחמימות כמקור לאנרגיה, ולא בשומן וחלבון. עבור מי שסובל מבעיות אוטואימיוניות, כמו שאני התמודדתי איתן, לרוב מומלץ לפי מחקרים להתחיל עם תזונה שהיא תזונת אלימינציה, שבה אנחנו מפחיתים את רוב הגורמים הבעייתיים ומסתמכים על קבוצת מזון אחת, כמו התזונה AIP, שבה מתחילים בחלבון ושומן מהחי, ולאחר מכן כל תקופה מוגדרת, כמו נניח כל חודש, אנחנו מוסיפים קבוצת מזון אחרת. מוצרי חלב, פחמימות, כמו פירות וירקות, כל פעם קבוצה אחרת. פרי אחר שאנחנו חושדים בו שהוא מעלה את הפעילות האוטואימיונית, וככה אנחנו יכולים להבין יותר טוב אילו מזונות עושים לנו יותר טוב, ואילו מזונות עושים לנו פחות טוב למצב שלנו ולמערכת החיסון שלנו. מומלץ מאוד לעבוד עם רופא לאורך כל הדרך, ומומלץ אפילו רופא שמבין בבעיות אוטואימיוניות ובאיזון העדין שלהן. התזונה הקרניבורית ובלוטת התריס. זה ידוע שלתזונה יש פוטנציאל להשפיע לטובה על פעילות אוטואימיוניות בגוף ובבלוטת התריס, מה שנקרא גם השימוטו. בגלל שתזונה היא גורם בחיים שלנו שאנחנו יכולים להשפיע עליו ב-100%, אז זה נושא שמעסיק רבות אנשים שמתמודדים עם השימוטו ומנסים לאזן את המצב שלהם. בשנים האחרונות תפסה תאוצה הגישה התזונתית שנקראת התזונה הקרניבורית. זו תזונה שעשירה במוצרים מן החי, ולא מעט אנשים ברחבי העולם העידו על התזונה הזו כמסייעת בניהול ואף בריפוי של מחלות אוטואימיוניות. ביניהן גם השימוטו. ישנן לא מעט שאלות בנוגע לתזונה הקרניבורית באופן כללי ובקשר לבלוטת התריס בפרט. האם ניתן להחזיק בתזונה כזו לאורך זמן? איך היא בכלל מסייעת בהפחתה של בעיות אוטואימיוניות? ומה הקשר בכלל בין התזונה למערכת החיסון? במעבר לתזונה הקרניבורית סביר להניח שנתחיל להשקיע יותר זמן בבדיקת מתכונים ותכנון ארוחות, לפחות בתקופת המעבר. התזונה הקרניבורית מורכבת בעיקר מסטייקים, בשר מכל סוג, טרטר, איברים פנימיים, ביצים, חלב, או כמו שהמרצה המפורסם ג'ורדן פיטרסון אמר, זו תזונה של בשר, מים ומלח. אז כמו שאנחנו יכולים לראות, התזונה הקרניבורית מתמקדת מאוד בבשר, אך מאפשרת כמות קטנה של מוצרי חלב. וחשוב לציין שלא מעט אנשים רגישים לחלב, אז מומלץ להיזהר עם מוצרי חלב ולהתנהג עם זה בחוכמה ובניסוי וטעייה. או להוסיף את מוצרי החלב בשלב מתקדם יותר, אחרי שכבר עברנו לתזונה. מה לא אוכלים בתזונה הקרניבורית? בתזונה הקרניבורית נמנעים מכל שאר המזונות, משקאות, תבלינים ואלכוהול וכדומה. כמובן שמתוך המזונות שלא נכללים בתזונה נמצאים גם הירקות המצליבים או הגויטרוגנים, מה שנקרא באנגלית, עליהם אפרט בהמשך, שיש להם השפעה ישירה על בלוטת התריס. בעצם ההימנעות מהירקות האלה אנחנו עשויים כבר לשפר את תפקוד בלוטת התריס. גם בתזונה קרניבורית, כמו בתזונה הפלאוליטית, המטרה היא לאכול עד ששבעים, ולא להכריח את עצמנו לצום, ולא להכריח את עצמנו גם לאכול. אוכלים רק כשרעבים. בדרך זו אנחנו נותנים בסופו של דבר למנגנון הרעב שלנו והסובה להוביל אותנו ואת דרך האכילה שלנו. אני באופן אישי מאמין שכדאי שתהיה איזושהי כמות של מחקרים שיכולה להעיד על תזונה אחת שהיא על יתרונות של תזונה מסוימת, אבל מצד שני אני גם מודע לבעייתיות שבמחקרים במדעי התזונה שנפרסים לאורך שנים, שבהם יש קושי לבודד גורמים ובאמת לדעת מה כל אחד אכל ומתי ובאיזה כמויות בדיוק. והאם הוא אכל רק את זה. נכון שלתזונה הקרניבורית אין כמות גדולה של ראיות כיום, כי היא יחסית חדשה, אבל זה לא אומר שצריך להתעלם ממנה. נכון לעכשיו יש המון אנקדוטות לעבוד איתן, לטוב ולרע. יש לא מעט אנשים, בייחוד עם מצב דלקתי בבלוטת התריס כמו השימוטו, שמצאו הקלה עם התזונה הקרניבורית. והם לא בדיוק יודעים להסביר למה. ההקלה בדרך כלל מגיעה בצורה של ירידה במשקל והקלה בכל הסימפטומים לפעמים קשים של בלוטת התריס, של תת פעילות בלוטת התריס. ישנם סימפטומים מסוימים שיכולים להעיד ישירות על כך שמצב בלוטת התריס ישתפר ותפקוד הבלוטה ישתפר, כמו צמיחת שיער מוגברת, מחודשת, חילוף חומרים יעיל יותר ועוד סימפטומים ידועים של בלוטת התריס. סברה אחת שהועלתה על הסיבה שהתזונה הקרניבורית משפיעה ככה על תפקוד בלוטת התריס שלנו וההורמונים שלנו ועל מצב אוטואימיוני כמו השימוטו, היא בגלל השפעת התזונה הזו על המעיים שלנו ועל המיקרוביום. יש המון מחקרים שמצביעים על התפתחות השימוטו כתוצאה ממיקרוביום חלש או חיידקי מעיים בעייתיים. ולא מעט מחקרים מעידים גם על הקשר של חיידקי המעיים והמיקרוביום למחלות אוטואימיוניות נוספות. מזונות שעדיף להימנע מהם כשיש בעיות בבלוטת התריס. ירקות מסוימים הידועים כגויטרוגנים או מצליבים, אלו מזונות שעלולים לפגוע בספיגת היוד בגוף. וכידוע לתפקוד תקין של בלוטת התריס,
הגוף חייב לקבל יוד באיזושהי צורה. כשאנחנו אוכלים יותר מדי ירקות גויטרוגנים או מצליבים, אנחנו עלולים לפגוע באופן עקיף בתפקוד בלוטת התריס, בגלל חוסר ספיגה של יוד. במצבים קיצוניים יותר הם עלולים להחמיר את תפקוד בלוטת התריס יותר ואפילו להוביל למצב שנקרא גויטר, ומכאן השם, גויטרוגנים. ישנם מזונות מסוימים שעל סמך מחקרים מומלץ לצרוך אותם בכמות מועטת יחסית. רוב המוצרים שמקורם בפולי סויה הם גם גויטרוגנים, וגם כמה אגוזים וכמה פירות. המטרה היא לדעת לצרוך אותם במתינות ולא להתנזר באופן מוחלט. דוגמאות למזונות גויטרוגנים הם בקצ'וי, ברוקולי, כרוב ניצנים, כרובית, נבטים, קייל, קולרבי, חרדל, פרחי חרדל, צנוניות, סויה, חלב סויה וכל המוצרים שמופקים מסויה. לפת ויש עוד, למי שמעוניין מומלץ לקרוא על הנושא הזה. יש ירקות שנחשבים גויטרוגנים אבל שאפשר לצרוך אותם בכמויות טיפה יותר גדולות. כמו אפרסקים, בוטנים, אגסים, תרד, תותים, בטטות ועוד כמה פירות שהם נחשבים גבוליים. כמה ניתן לצרוך ממצליבים וגויטרוגנים ובאיזו דרך? כמובן שאי אפשר לכמת את זה במדויק עבור כלל האוכלוסייה, אך בעיקרון מומלץ לצרוך אותם במתינות. לפי מחקרים בישול עוזר למזער ולפעמים אפילו לנטרל לחלוטין את התרכובות הגויטרוגניות באותם מאכלים, בגלל הרגישות שלהם לחום. יש כימיקלים ממקורות נוספים שמשפיעים לרעה על פעילות בלוטת התריס שלנו, והם נמצאים במוצרי טיפוח ומוצרים שאנחנו שמים חיצונית על העור שלנו ועל הגוף. הם יכולים להשפיע גויטרוגנית על פעילות בלוטת התריס, וסתם דוגמה לחלק מהרכיבים האלו, SSRI, כמו סלקסה, ועוד הרבה כימיקלים שאני ממליץ לכם לקרוא את הרשימה המלאה במאמר. תמיד כדאי להסתכל על רשימת הרכיבים במוצרי טיפוח, בדיוק כמו באוכל. עכשיו, מה הקשר בין יוד לבלוטת התריס? חלק ממטופלי בלוטת התריס בטח כבר שמעו בעבר ששימוש ביוד יכול לסייע להם בפעילות בלוטת התריס, אפילו בלי לקחת תרופות. אך על סמך יותר ויותר עדויות ממטופלים של בלוטת התריס, אנחנו רואים שהיוד לא באמת עזר להם בסופו של דבר. עדיין יש מעט מטופלים שכן הצליחו לרדת מהורמונים לבלוטת התריס או מתרופות, ואפשר לקרוא על זה קצת בשימוש בפרוטוקול יוד מסודר, שלא שמתי לינק במאמר וגם בסרטון הזה. ככל הנראה זה קורה כשתופסים את הבעיה המוקדם יחסית בבלוטת התריס, כשהיא עדיין לא הספיקה להתפתח ולגרום לנזק בלתי הפיך, אז כן, השימוש ביוד יכול לעזור. אני ממש ממליץ בחום לקרוא את הפרוטוקולים הקיימים כיום ולהתייעץ עם הרופא המטפל. תיסוף ביוד עלול גם להיות מסוכן במצבים מסוימים, וזה חומר שאתם לא רוצים להתעסק איתו בלי לדעת מה אתם עושים. מומלץ להתייעץ עם רופא. המידע שאני מביא לכם בסרטון הזה מיועד למטרות מידע בלבד ונובע מניסיון אישי. אין כל כוונה לטפל, לאבחן או לרפא דרך הסרטון הזה, מצבים ספציפיים. וכל בחירה בדרך אכילה ספציפית או טיפול רפואי מסוים צריכים לעשות רק בתיאום עם הרופא המטפל ובהשגחתו, או באנשי מקצוע המוסמכים לעשות זאת. זהו, תודה לכולם על ההקשבה, תודה שהייתם איתי בעוד סרטון, אני הייתי תומר פאפה. לעוד פרטים או לקביעת שיחת ייעוץ מוזמנים להשאיר לי פרטים בלינק למטה או באתר ונחזור עליכם בהקדם. ביי בינתיים ונתראה בסרטון הבא.